רבי יוסי הכהן, תנא וחסיד. רבי יוסי הכהן היה תנא שחי בשלהי המאה הראשונה לספירה, בן הדור השני של התנאים ותלמידו המובהק של רבן יוחנן בן זכאי. הוא התפרסם בחסידותו ובמידותיו הנעלות, וזכה להערכה רבה הן מצד רבו והן מצד חבריו. מקורותיו ותפקידיו. לא ידוע רבות על ילדותו ומוצאו של רבי יוסי הכהן. ייתכן שהיה כהן ממשפחת הכהנים ששירת בבית המקדש. במשנה מוזכר שגר בירושלים, שם למד אצל רבן יוחנן בן זכאי והיה חלק מחוג תלמידיו הקרובים. מלבד היותו תלמיד חכם, רבי יוסי הכהן מילא גם תפקידים ציבוריים חשובים. שימש כראש ישיבה, אב בית דין, ואף יועץ למושל הרומי של יהודה. תורת בו. רבי יוסי הכהן תרם רבות לפיתוח המשנה וההלכה. במשנה מיוחסות לו כ100 אימרות, רובן עוסקות בענייני הלכה, אגדה ומוסר. גישתו ההלכתית התאפיינה בדקדוק, זהירות ורצון למצוא פתרונות יצירתיים לבעיות מורכבות. לצד תרומתו ההלכתית, נודע רבי יוסי הכהן גם בדרשבותיו המוסריות. הוא הדגיש את חשיבותן של מידות טובות, צדק חברתי ועזרה לנזקקים. מורשתו. דמותו של רבי יוסי הכהן הונצחה בספרות חז"ל ובמקורות יהודיים רבים. הוא נתפס כמייצג אידיאלי של תלמיד חכם, מנהיג ציבור וחסיד. משנתו ההלכתית והמוסרית ממשיכה להשפיע על יהודים רבים עד היום. תודה על הצפייה.